אובמה בוושינגטון, דוקטור נביל שאף, מהמקורבים ליושב ראש, לא אופטימי. הכל תקוע, הוא אומר הבוקר למה בוער. גבולות וירושלים ובקעת הירדן, ועכשיו ראש הממשלה שלכם מוסיף עוד מכשול. While we have all of these problems open, Mr. Netanyahu have added this question of recognizing Israel as a Jewish state, and on top of that, the speed with which settlement policy and colonization are taking place does not leave really much room for optimism. ישראל כמדינה יהודית וקצב ההתנחלויות בשטחים, כל זה לא משאיר מקום לאופטימיות. בוא נתרכז, אני אומר לו, בדרישה הישראלית לישראל כמדינה יהודית. הסירוב שלכם מלמד אותנו שלא זנחתם את החלום לחזור לחיפה או ליפו. לא נכון, משיב לי נביל שאף, אבל אל תשכח שבמדינה שלכם אתם לא לבד. יש גם אזרחים ערבים. What are you going to do with the 21% of your people who are Christian and Muslim Palestinian Israelis? The Palestinians in Israel are not settlers. מדינה יהודית, שואל נביל שאף, ומה עם 21% אצלכם שהם פלסטינים? הרי לא מדובר במתנחלים שבאו בכוח הזרוע, מדובר באנשים שחיים כאן כבר מאות, אולי אלפי שנים. תשמע אופיר, בוא נתרכז בקטע של מדינה יהודית. מה הוא אומר לנו בעצם? חברים יקרים, אתם דורשים מאיתנו את הבלתי אפשרי. אתם דורשים מאיתנו שאנחנו נגיד לאחים הפלסטינים שלנו שגרים בישראל, זה לא המדינה שלכם, ולעניין הזה אנחנו לא מסכימים בשום פנים ואופן. תגובתך. אני חושב שהסירוב הפלסטיני ששמענו כעת גם מנביל שאף, שחוזר על עמדתו של אבו מאזן, הסירוב שלהם להכיר בישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, היא ההוכחה הטובה ביותר לכך שהסכסוך איננו טריטוריאלי, הוא על עצם קיומה של ישראל כמדינה יהודית. הרי מה אומר נביל שאף בעצם? מה אומרים הפלסטינים? הפלסטינים רוצים מדינה פלסטינית נקייה מיהודים כדבריהם ביהודה ושומרון, את מדינת הטרור רזי בעזה כבר יש להם, ועכשיו הם רוצים שגם ישראל תהיה מדינת כל אזרחיה ולא תהיה מדינה יהודית. על זהו הסכסוך, על שום דבר אחר, לא על קווי 67